אנחנו נמצאים היום בזיכרון אצל סימה לבני, ובאנו להשקת הספר שלה לעשות סדר בתרופות על הצימה. אני רואה שאת מתרגשת מאוד. גם מופתעת מכמה אנשים מגיעים. מתרגשת. טוב, אז אם את מתרגשת זה סימן מעולה. בואו נדבר קצת על הספר, כי את מאוד מאוד עסוקה ואנחנו לא רוצים לגזול הרבה מזמנך. בואי נדבר קצת על הספר, רק בהכשרה שלך עושה מה? אני רוקחת, של בית חולים, הרבה שנים בבית הגן, אני בניין את הבית מפרט שלי לנפי. לפני 10 שנים הצטרפתי לחברה שמוכרת מידע תרופתי. ואנחנו נותנים, עדיין מוכרים מידע לבתי חולים, לקופות חולים, לרופאים, לרוקחים, רק לא לחולים. אז פה מצאתי הזדמנות לתת כלים לחולים לבדוק את התרופות של עצמם, אחרי שהבנתי שלא הקופות ולא המדינה ולרופאים אין זמן, והחולים עצמם צריכים פשוט לקרוא, להבין. הם תובעים היום בטונה של מידע שיש באינטרנט. כמו שדיברנו קודם, רוב המידע הראשון שעולה בגוגל זה המידע השיווקי, המידע שהחברות מעוניינות, מידע שמפיצים מעוניינים, רוצים להרוויח. והספר נותן בפרק הראשון שלו, זה המורה נבוכים, איך לחפש מידע באינטרנט, מה אמין ומה לא אמין, ובפרקים הבאים, 4 פרקים נוספים, הוא נותן איזה שאלות לשאול בעצם. את למעשה אפילו לתוך סל התרופות מכניסה את התוספי מזון שאנחנו לוקחים. לגמרי. שזה משהו שאני אגיד את האמת, אותי הפתיע מאוד. אז גם תוספי מזון הם משהו שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. עכשיו להגיד שהרופאים הם עסוקים זה נחמד מאוד, הם גם הרבה פעמים מונעים מאינטרסים כלכליים, שיווקיים כאלה ואחרים, והרבה פעמים אנחנו לוקחים תרופות מכל מיני רופאים כשאין סינכרון למעשה. אז בואי נדבר, בן אדם מן השורה, מה יכול למצוא בספר הזה? קודם כל, אחרי הפרק הראשון שמדבר על מקורות מידע, אני נותנת הזדמנות לכולם להפסיק לקרוא את הספר. אתה מרגיש שאתה לא בשבילך, עכשיו שאתה יודע איפה לחפש מידע, ואתה יודע איך לבחור את המידע הנכון והאמין, ויודע להבדיל ולהסתכל על התאריך וזה, מבחינתי אתה יכול לעצור. אתה יכול לעצור. אבל זה איזשהו טריק שלך. בדיוק. עכשיו, אם אתה באמת רוצה את הבריאות שלך, ואתה רוצה לבדוק את התרופות שלך, ואתה יודע שהרופא שלך, עם כל הכבוד, הוא פשוט, אין לו את הזמן, באמת אין להם זמן, יש להם 8 דקות בממוצע לחולה, אתה ממשיך, ובצורה סיסטמטית יש רק 4 שאלות שצריך לשאול על התרופות. אני עוברת שאלה-שאלה, תשאל את עצמך, יש טפסים למלא, תמלא את הטפסים, תבדוק באינטרנט, יש טופס אחד שמיועד לכל השאלות שלא מצאת תשובות, ואז אתה לוקח את הטופס הזה שנקרא קטע מומחה, וממשיך הלאה לפי ההוראות שיש בספר. אז הספר הזה למעשה יכול לעזור לנו לעשות סדר. גם ברמה הכלכלית נגעת פה. נכון. גם ברכישת תרופות שהן במינונים שונים והן יוצאים יותר יקר. אז המידע שאת נותנת פה הוא למעשה גם על הסינכרון שיש בין התרופות, גם למעשה על הפן הכלכלי, וגם ובעיקר על הפן הבריאותי. הבטיחותי. כי כל תרופה, לרוב התרופות יש למעשה איזה שהן תופעות לוואי. אז האמת היא שאני ככה גילוי נאות, אספר שאני הגעתי והתלהבתי מכל הסיפור, בעיקר בגלל שיש לי אבא בן 70, שבכל אשפוז עוד איזה רופא פוגש אותו ורושם לו חבילה של תרופות, וכל תרופה יוצרת למעשה איזושהי תופעת לוואי. זה ספר שאני הייתי מציעה לכל מי שמטפל בהורים, או בילדים, או בעצמו באופן תרופתי. אני אעצור אותך רגע, כי הנושא הזה של חולים שיוצאים מבית חולים ומקבלים תרופות נוספות ולא מקבלים אותן בקהילה מכל מיני שיקולים לוגיסטיים, משרד הבריאות טיפל בזה, ויש נוהל, ויש הרופא המטפל העיקרי אמור, חייב, לפי הנוהל הזה, לבדוק את כל התרופות של כל חולה שעוזב את בית חולים עם סט חדש של תרופות. אבל אין להם ממש זמן לעשות את זה. קודם כל, מי זה הרופא המטפל העיקרי? זו שאלה שאני נוגעתי בו עכשיו בהרצאה. וחוץ מזה, עם כל הכבוד, הם פשוט לא מסוגלים, אין מענה. אז הספר הזה הוא ממש שירות למי שהיו לקוחות שלך לאורך כל השנים. איך הם יכולים להגיע לרכוש את הספר? קודם כל דרך האינטרנט, כותבים לעשות סדר בתרופות, אפשר לקנייה ישירה, אפשר דרך מנדלי, מוכר ספרים, לקבל גם את הגרסה הדיגיטלית לקינדלים. וגם יש בתי מרקחת נבחרים. פה בזיכרון, הוא שם את הזה, אני כל היום מקבלת משובים. אז בית מרקחת בזיכרון, יש בבני ברק, יהיו עוד כל מיני בתי מרקחת. בעיקרון, כרגע זה הולך בערוץ הזה,
מי יודע מה יהיה... מעבר לספר הזה, את יועצת תרופתית. זאת אומרת שאת באופן פרטי יכולה לעשות את זה עבור אנשים, הם יכולים להביא את כל מה שהם לוקחים, ואת עושה עליהם סדר מעבר למה שהם קוראים בספר. אני עובדת עם רוקחות קליניות, אנחנו מרכז ייעוץ תרופתי אישי, זה בתשלום. אני גם עונה בפורום תרופות ורוקחות של כמוני, הרשת החברתית הבריאותית, שם אני עונה ללא תשלום. סימה, תודה רבה, אנחנו ניתן לך לחזור לאורחים שלך. לעשות סדר בתרופות עם סימה לבני. אתם בהחלט מוזמנים גם דרך מנדל מוכר ספרים, נכון? וגם דרך האתר שלה, פשוט לכתוב בגוגל, לעשות סדר בתרופות. זה ספר חובה בכל בית. תודה סימה, בואו נחזור לאורחים שלך.